בדיס הזה אני הולך לעשות הרבה חטאים. טוב, נו. מקסימום, אני חוזר בתור ג'וק. רדת ישראל צריכה סדר, קבלו דיס לליל הסדר. יעל מטומטמת, צילי מהדלת, בולבולים אוכלת, טסטוסטרון זוללת, הם הזדייני ותעלי על מסחלת. ארגנטינאית מגרמניה, להיטלר את מוצצת, איפה סבא אייכמן את חפשת? זה נירנברג 2 ביץ', קפצים מהמרפסת. יופק אתה מטומטם, כמו אתה מי הסלם, הקרק שלך שולח פיל לדיראון עולם, אתה כותב כמו תת אדם, אתה לא תם, אתה רשע. בצים בפה, זה כל החיים שלך, חתונות עם תינוקות, הבעיות שלך עמוקות, עתיד שלך כמו ג'יים של שובר שורות, אני מזין אותך בדיס, הטינדר שלך סקנות, אבל נעבור לאילדה, נשחט לה את אוהבת פדופילים, יש לה בעיה אם לא תיזהר, תגנוב את הנייט ראשך, זה נראה כמו גייזר. Why are you still on my mind? כל סטטוס שלה זה ה-certain reason why. עכשיו היא רק לומדת להציב X ו-Y, אבל אוהבת שטרונגולים כאילו Y. היא לא יוצאת מהבית, לא רואה שום אור שמש, היא משחקת בפורטנייט, חרמנית על אריל שמש. אבו שלוף חגורה, נמאס כבר מהבת שלך, יצא לך ילדה אשפה, תחזיר את הלבצים שלך, יו תחזיר את הלבצים שלך, יו תחזיר את תילדה לבצים שלך, יו תחזיר את תילדה לבצים שלך, יו תחזיר את תילדה לבצים שלך. Buddhism is an Asian religion that also has a significant following of annoying white people. Okay. See, these guys believe that after you die, you're reincarnated and you come back as a pig or a cow or a rooster. Okay, that's good. I already know what noises to make if I'm one of those. משתין על בודה בפה, אונס את אחותו, אומר לה על החזה, שורף את הפסלים שלו, עכשיו אני במטרה המרכזית, יא ביץ', גונב את הדיס ואז שם אייפייץ' סניץ', בדיחה עליך, the fuck is קוקסינליסט, מחרטט כמו קבליסט, אידיוט ונרקיסיסט, אבל אני די אופטימיסט, מתפוצץ עליך ג'יהדיסט, בסוף הדיסק כולם ידעו אני סדיסט. עכשיו אני סדיסט, לפחות לא בודהיסט, לא מוצץ לפסלים ולא מזיין כבשים, מנסה למצוא בת 14 בתקווה שיציין אותך, אבל בתכלס אף אחד לא באמת אוהב אותך, תתאבד. יא קוקסינליסט מזדהה, חושב אתה יכול ליצור ריבים ואז לבכות, אבל אתה ליצן, ואני גומר לאמא שלך בפוט. אבל שם קוטון, כי כשיצאת לה משם זה חתיכת אסון, עם מילוי של שוקולד לבן, כמו קורסון, נותן לה בישבן ואז הופך אותה באלכסון. ברוכים הבאים לקהילה של רדת, הכי טובה בישראל. רדת ישראל, בא תחת המקבל, גם בבנות 14 כבר לא ירצו להסתכל. ה-SQ מחליק עליך כמו קרח, גנבת לי את הדיס, אותך אני פותח, אם תמשיך כמו שאתה ממשיך, יהיו לך חורים כמו באולינג, נוריד לך ברחוב כמו סטריט של דאונינג. לך למצוץ לפסל פדו, לך למצוץ לפסל, לך למצוץ לפסל פוסי, לך למצוץ לפסל, זורק זין על בודה ניגה, לך למצוץ לפסל, תקלל אותי בסנסקריט כוסית, לך למצוץ לפסל. למצוץ לפסל, למצוץ לפסל, למצוץ לפסל, לך למצוץ לפסל. לך תמצוץ לפסל. יא בודהיסט אפס מזדיין.